יש בפרשת בהר הלכה מאוד חשובה, שזה ממש תיקון לאומי שאנחנו חייבים אותו לעשות. התורה אומרת, נקרא לכם, וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך. אם אדם אין לו כסף, מטה ידו, אז מה אתה עושה? והחזקת בו, תעזור לו. אל תיקח ממנו ריבית, כי הריבית תפיל אותו צעד אחר צעד. הוא עלול לרדת, בסוף למכור את הבית, למכור את הנכסים. אומרת התורה ומסיימת, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, נתתי לכם את ארץ כנען להיות לכם אלוהים. אני בשביל זה הוצאתי אתכם ממצרים. למה אני אומר את הדברים האלה? כי לצערנו, היום במדינת ישראל, כמו בהרבה מקומות אחרים בעולם, אם אדם אין לו כסף, הולך לבנק, הוא מקבל הלוואה, הוא מפלם ריבית. הוא מפלם ריבית, ואם אין לו לשלם, אז לוקחים לו את הדירה, עם הריבית, והריבית הריבית, ושכר עורך דין. ואני מכיר חבר שהיה לו כסף לקנות דירה, והמחיר של הדירות היה זול לפי מה שנראה לו. הוא החליט לקנות שתי הדירות. בכסף של מחיר דירה אחת, הוא קנה שתי דירות, לקח משכנתה מהבנק, התחיל לשלם, כנראה לא העריך נכון את היכולת שלו לשלם, פוטר מעבודה, לא כך עמד במשכנתה, וקיבל התראה ועוד התראה, ואז הבנק יום אחד אומר לו, חביבי, אתה לא שילמת משכנתה, יש לך ריבית, תשלם, לא היה לו לשלם, יקנו לו את שתי הדירות. נו, אחרי שהבנק ניקל שתי הדירות, הוא מכר אותם, עם הכסף הזה הוא שילם את החוב, הבן אדם היה צריך להישאר עם משהו ביד, נכון? היה לו מחיר דירה אחת שלו, הייתה לו כבר. הוא הפסיד את שתי הדירות, ונשאר חייב לבנק עוד מאות אלפי שקלים. זה נקרא עושק. והתורה אומרת, לא תעשוק את רעך. הלוואה לא נותנה כדי, לא נועדה כדי שמנהלי הבנקים יקבלו משכורות, עתק של 100 אלף שקל בחודש או משהו מהסוג הזה. לא ולא. זה משחית גם אותם. התורה אומרת, מותר לך לקחת ריבית רק כשזו עסקה אמיתית, לא כשאתה עושק את השני. וזה עושק. ואת זה צריך לתקן, ואפשר לתקן. יש בעולם בנקים שלא לוקחים ריבית, לא עושקים את האדם האחר, ומתפרנסים, ומרוויחים יפה, ויש משכורות לא משוגעות, יש משכורות, ואחד הבנקים האלה קיבל פרס נובל לשלום. זה דבר שיכול להיות, וצריכים לתקן את התקנה הזאת, וזאת תקנה שאנחנו חייבים לתקן בתוכנו. איך נהיה אור לגויים אם אנחנו מאפשרים עושק כזה בעם ישראל? זאת אחריות של כל אחד מאיתנו. נעשה ונצליח. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.